English, Hebrew and Arabic language. They're so easy with the Learning Channel for Kids. Welcome to our channel. Today I'm going to read you guys a story about cats. חתול גדול, חתול קטן. חתול גדול, חתול קטן. חתול גדול, חתול. חתול אמיץ, חתול. חתול מלפינים, חתול. חתול לבן, חתול. חתול רזה, חתול. חתול צעיר, חתול. חתול גבוה, חתול. חתול יבש, חתול. חתול רע, חתול. חתול יבש, חתול שמח. חתול בירח, חתול. חתול יורד, חתול. חתול בריא, חתול. חתול אורך, חתול. חתול זול, חתול. חתול שר, חתול. חתול נקי, חתול. חתול נוכניס, חתול. חתול בתחתית, חתול. חתול כאן, חתול. חתול מופיע, חתול. יש עוד הרבה חתולים בעולם, אבל הסיפור הזה תם. וחתול גדול, חתול קטן. עכבר שחור, עכבר קטן. עכבר גדול, עכבר קטן.